צהריים טובים נתניה. מי אמר פחות נלהבים? קודם כל, והיום זה יום השנה ה-31 למותו של מנחם בגין. לא פחות ולא יותר. מה יכול להיות יותר סמלי מזה? אני ציטטתי ציטטה אחת של בגין, אני חייבת להגיד לכם, אמרתי, זה ממש ממש מדובר. המשפט הבלתי תלוי הוא למעשה המבצר האחרון של חירות האדם הימני. עם כל מבצר המשפט, אין עוד מצילים לאדם הנשחק בין אבני הריחיים של השררה. זה הסיפור חייבו. אנחנו פה, אנחנו מגיבים על בית המשפט, לא בגלל בית המשפט, אלא בגלל החירות של כל אחד ואחד מכם. כשהם אומרים ש-64 אנשים יחליטו מה שהם רוצים ואל תדאגו, תדאגו. גם מרכז, גם שמאל וגם ימין. ומה עושים בשביל להשיג את הכוח? כי הכוח הזה, בעזרת הכוח הזה, אתה אחר כך יכול לעשות כל דבר.